אנחנו גם כן צריכים להתייחס לעוד נושא לא פשוט. נושא שהוא למעשה גורם לנו הרבה תהיות. זהו יום העצמאות. מה זה יום העצמאות? היום בו נגמר המנדט הבריטי. המנדט הבריטי היה חשוב מאוד קודם. מצד אחד הוא בנה את הארץ. הבריטים רצו לשלוט בארץ ישראל, גם כן בגלל שזה אולי מסמן להם את מדינת התנ"ך, וגם בגלל שזה מקום מרכזי בין שלושת, כמעט בין שלושת היבשות. אפריקה ואסיה זה ממש מתחברים בארץ ישראל, קרוב לאירופה. אז בואו שם את ארץ ישראל במקום מרכזי של העולם, כדי שהעולם צריך לשאוב מארץ ישראל את ההשפעה שלו, כי מציון תצא תורה והשם ירושלים. אמנם זה עיקר התורה לעם ישראל, אבל גם אומות העולם כתוב לעתיד לבוא, כולם יבואו לארץ ישראל, נראו אליו כל הגויים, בית המקדש יהיה באחרית הימים. הבריטים רצו את זה לעצמם. גנרל אלנבי, כשכבש את ירושלים, עשה תוכנית לכבוש את ירושלים ביום חג המולד של הנוצרים כדי להביא מתנה לאומה הנוצרית, רחמנא ליצלן. הקדוש ברוך הוא שיבש את התוכניות, ולמעלה משבועיים קודם, אז שהיה כבר השלטון הטורקי בא ונכנע, מסר את המפתחות של ירושלים לאלנבי למעלה משבועיים קודם, כדי לומר, זה לא שייך לגויים, אלא זה שייך ליהודים. בכל זאת, בגלל שהם רצו לשלוט במקום, הם השקיעו פה יותר מכל מקום אחר שהיה נכבש על ידם. וזה שינה את המציאות בארץ ישראל. עד אז, הכל היה מוזנח, שום דבר לא היה בארץ. הכל היה ריק, מדבר. הם באו לכאן, הבריטים השקיעו מאמצים גדולים מאוד, והם למעשה יצרו תשתית של מדינה בארץ הזאת. שדה תעופה, נמל חיפה, חשמל, צינורות, כבישים, בתי זיקוק, חברות, בנקים, כל מיני דברים, הם יצרו את התשתית של מדינה מודרנית. ובלעדי המנדט היה קשה מאוד לבנות, היה לוקח הרבה יותר זמן לבנות את הארץ, כי לא היה כאן שום תשתית. זה מצד אחד. מצד שני, כיוון שהם רצו לשלוט בארץ, הם לא נתנו ליהודים לעלות לארץ, אלא טיפין טיפין, כדי שהיהודים לא יהפכו להיות כאן. המשקל קובע את הבעלות על הארץ. להפך, נתנו לערבים יותר ויותר להיכנס, והם מנעו הרבה דברים, וכאן היה בסופו של דבר מאבק, מאבק שהפך להיות מאבק צבאי של ארגוני מחתרת שלחמו נגד הבריטים. אומות העולם נתנו לבריטניה 30 שנות מנדט. המנדט הסתיים ב-15 במאי, שזה לפי תאריכם, שבתאריך העברי זה היה אייר. אייר נגמר המנדט הבריטי, והם חשבו, הם עזרו לערבים נגדנו, הם העבירו את זה כאילו לאום, אשר ביקורת גדולה עליהם, שלא נתנו ליהודים לעלות, בעיקר הייתה אונייה אחת בשם אקסודוס, שעליה היו 3,000 פליטי שואה, שהם החזירו אותה לאירופה, בצרפת לא רצו לרדת, והורידו אותם בכוח בגרמניה, באזור הבריטי של גרמניה, הם הורידו אותם בכוח. הדבר הזה הסעיר את העולם, וזה גרם לבריטים אי נוחות מאוד גדולה. בנוסף לכך, הם היו צריכים להשקיע כאן הרבה כוח, להילחם במחתרת שגבתה מהם קורבנות, אם בכסף, אם בנפשות גם כן. היה להם מלחמה פה עם היישוב היהודי, הם עשו את זה לאום, והאום החליט, בסופו של דבר הייתה החלטת האום בי"ז כסלו תש"ח, להקים חלק בארץ ישראל, מדינה יהודית.
והכרזת המדינה הייתה בהייר, זו שאלה לא פשוטה, איך להתייחס לדברים הללו. אנחנו ניכנס קצת, נסביר את הבעיה, את הבעייתיות של הדבר. מצד אחד, ודאי זה חשוב שאנחנו פה, אני הייתי בחוץ לארץ ללכת לעשות יידישקייט, לנסות להקים יהדות, אני מדבר בשפה אירופאית מסוימת, נסעתי לאותו ארץ של המקור שלי משם, וחזרתי אחרי שבע פעמים שנסעתי, חזרתי באכזבה גדולה ויותר אני כנראה לא אסע לשם, כי אני לא רואה שום תכלית בנסיעה, לא הצלחנו, לא אני ולא אלה שבאו אחריי, באו אחריי עוד כמה ניסיונות, וההצלחה היא ממש כמעט שואפת לאפס, בודדים, כן? כל נשמה שמצילים זה דבר גדול, אבל ממש נשמות בודדות, אינני יודע אם אפשר למלות 10 נשמות של הצלה. ארץ ישראל, ברוך השם, פה יש מרכז של יהדות הכי גדול בעולם, מספר היהודים בארץ הגדול ביותר, יש 6 מיליון יהודים בארץ, יותר מארצות הברית, שזה היה המרכז הגדול של היהדות. פה יש הישיבות הכי הרבה בעולם, יש החזרה בתשובה הגדולה ביותר, פה כל פעם יוצאים. ידי יום ביום ההוא מתחדשים חידושי תורה שנתפסים בזום בעולם. פה אנחנו רואים מתנה גדולה של הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו צריכים לומר על יום זה? אני רוצה כאן לצטט מאמר של יהודי שהוא מזכיר לנו את הבעיה. הוא היה ממנהיגי הציונות, היה סגן ראש עיריית ירושלים, היום ממנהיגי הציונות הדתית. אני רוצה לקריא את המאמר שלו בספר שלו בסוגיות הדור, עמוד קצ"ו. הוא כתב מאמר על יום העצמאות, את המאמר הזה אני רוצה להקריא כדי שנוכל לדבר על זה בלי נדר, אם ירצה השם. מחר נרחיב יותר את השאלות איך להתייחס ליום זה. אבל אני רוצה קודם כל להראות שיש כאן הרגשה של חסרון. אפילו בן גוריון אמר שיום עצמאות לא יהיה חג עד שיהודים במאה שערים לא ילבשו שטריימל. הוא הבין שחג לאומי זה לא חג יהודי, חג דתי צריך להיות. וזוהי הנקודה שאנחנו נצטרך להתמודד איתה. מצד אחד חייבים להכיר תודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו בארץ ישראל. בארץ ישראל זה מרכז של תורה שגודל והולך כל הזמן, יותר מכל מקום אחר בעולם, בכלל לא דומה. מצד אחד. מצד שני, אנחנו רואים שהשלטונות עוד רחוקים מאוד ממה שצריך להיות משלטון יהודי. ולכן נזכיר את ההרגשה של אותו אדם, של שרגאי. בבית המדרש הוא מדבר על יום העצמאות, וזה עוד היה קרוב, לפני 45 שנה זה היה. בבית המדרש, אמירה של יום טוב. כל המנורות דולקות, מוסיפות מאורה, לאמירת עיצומו של היום, אור ליום מלאת שנת ה-20 לתקומתה של מדינת ישראל. כבר אחרי תפילת מעריב, התפללו הלל, אמנם ללא ברכה וללא ברכת שהחיינו, כדי שלא להרגיז את אלה שאינם מודים כי יד השם עשתה זאת. בכל זאת, נשתה התפילה ובאתם טוב, הסתיימה גם הדרשה המורפקת כדי להסביר רצון אלה שאינם רוצים להודות על הנושאים והנפלאות. פה זה קצת ציני, קצת תוקף אותנו, נושא שאנחנו נצטרך עוד להתייחס אליו. טוב, אבל בכל זאת כדאי שנשים לב את הרגשה שלו. בכל זאת, יושבים המתפללים ומרותקים למקומותיהם, וחבל להם להינתק מהאווירה הזו וללכת לביתם. יהודים אלה, סתם יהודים פשוטים, שאינם מתחכמים, מלאי שמחה, בוכים מתוך שמחה, אינם מחפשים הכשרים, במרכאות, לשמחת הגים, ולתפילותיהם להודות להלל לבורא עולמים, ולשבח על הניסים ועל הנפלאות. חבל להם להפסיק את ההרגשה הזאת, והם ממשיכים לשבת ולשוחח, ולהעביר מחדש בשיחותיהם את גדולתו של היום. תוך כדי שיחה נשמעת במנחה שמשהו חסר. ומנסים תוך כדי שיחה לעמוד על משהו זה או לנסות ולמלות החסר בשיחתה. אומר אחד לשני, אינני יכול עוד לעזוב את בית המדרש, אני מוכרח למצוא עוד משהו.
אורות הרחוב עם כל הציורים אינם מסוגלים להוסיף לשמחתי ולא להעיר למעמקי נשמתי. נכון, נדים כולם בראשם, אמנם בבית, שולחן ערוך כמו בחג, הנרות דולקים, הסעודת יוטות, יחד עם הילדים, ובוודאי נשמח גם בשירים, זמירות, תפילות ותשבחות, אבל אינני יודע נלך אחר. ביום טוב אחר, כשגורמים את התפילה, אני כבר מרגיש את הנשמה של שבת, את הנשמה של יום טוב. כשאני בא הביתה מהתפילה, אני מביא איתי את שמחת השבת, הוראה של שבת, הוראה של יום. כיום, אבל נשמתי אינה מהירה לי עדיין כמו שבת יום טוב. חושש אני, שבבריאי הביתה לא אביא את מצב רוח של השמחה של גילה, לא אביא איתי את האור של יום טוב. אינני מרגיש שמלאכי השרת ילעבו אותי הביתה. בשבת הרי אנחנו יודעים שמלאכי השרת מלעבים את האדם, הוא אומר, אני לא מרגיש ביום עצמו מלאכי השרת ילעבו את הביתה. שמחתי, עדיין הרענה שלמה. שאוכל להגביל את בני השכינה שבוודאי שורה כאן לבית המדרש. אולם אינני מרגיש אותה במידה מספקת, ולכן אין לי חשק ללכת הביתה. אם גם במחנה ההוא שרואים בזה התחלת דגולה, יש להם הרגשה של חסר, של עצב, על אחת כמה וכמה אצלנו, שאנחנו בוודאי מתמודדים עם הנושא של שלטון לא דתי, זה נושא לא פשוט כלל וכלל. אומנם מצד אחד הרמב״ם בהלכות חנוכה אומר, חזרה מלכות לישראל למעלה מ-200 שנה. הרמב״ם כולל גם את ינאי שהרג את חכמי ישראל, וכל שכן שזה מפריע לנו שהוא כולל גם את הורדוס, שהיה עבד, היה עבד רשע, לא רק שהרג את חכמי ישראל, אלא גם הוא היה רחוק מאוד, הוא לא היה יהודי כאשר, היה עבד שנהג בהרבה עבירות חמורות שהיה אצלו. ובכל זאת, כיוון שזה מלכות ישראל, הרמב״ם אומר שזה גם חלק מן ההדיה שאנחנו צריכים להודות. ולכן חשוב מאוד שאנחנו, בעזרת השם, נשתדל מחר קצת לנסות להבין איך להתייחס. אמנם יש כאלה, הרב לב אברהם, שקיבל הסכמה של שני אנשים גדולים, הרב ולץ והרב גוזובסקי, החתנו של הרב אובר, שכתבו לו כזה ראה וקדש על המאמר שלו. הוא כותב מאמר מעניין, הוא מביא שם לשני הצדדים. יש כאלה שרואים במדינה, התחלת דגאולה, והוא שואל, מאיפה אתה יודע? נכון, יש לך כל מיני פסוקים, אסמכתאות, אבל איפה אתה יודע? מצד שני, מביא את השיטה של הקנאים, שהם אומרים שזה מעשה שטן, וגם אותם הוא שואל, אסמך מה אתם אומרים את זה? נכון, לא ככה ציפיתם, לא ככה אתם יודעים את הנהגת הקדוש ברוך הוא. הוא מעמיד זה מול זה וטוען, אין לנו אפשרות לקבוע חד משמעית מה זה. ממילא מה הוא אומר, מה, וזה גם אולי הגישה של רוב שלומי ישראל, אנחנו עומדים מן הצד. לא יכולים להגיד שזה התחלת דגולה, כי אנחנו, אין לנו על סמך לנו מה לומר את זה. מצד שני, אנחנו יכולים להגיד גם כן חלילה שזה מעשה שטן, כי זה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו. אני זוכר שפרץ קדמשטיין היה אומר לנו, כשהקדוש ברוך הוא הביא כאן את היהודים זה לא מבחינה. בוודאי שצריך להתבונן ולהסתכל שקורה כאן משהו. אבל מה זה ואיך זה, אנחנו עדיין אין לנו יכולת להצביע. רבות בית כהן טוענות יותר חזק מזה, הוא אומר שאין רשות לבן אדם לומר זה גוגוגו, או שזה התחלת דגול, אלא אם כן יש הוא נביא או בעל רוח הקודש. אבל אנחנו לא פטורים מלחשוב, ואנחנו בעזרת השם נתייחס לזה קצת יותר, ונביא גם כן את התערובת של הדברים. השמחה מצד אחד, העצם מצד שני, יוצר מצב לא פשוט. זהו מה שאנחנו בעזרת השם נזכיר את דברי הרב יחיאל ויינברג ממונטרי, שכתב בספר שרידי אש, ולקח את הדוגמה של בית שני. בית שני, כשהתחילו לבנות את הבית השני, בהתחלה היה שמחה גדולה, אבל הזקנים והכהנים שראו את הבית הראשון בכו, והבכי שלהם כבש את השמחה הגדולה, עד שלא נשמע כל השמחים מול כל הבוכים. כך הוא רוצה לומר את העניין הזה, ואני רוצה להקריא דין עדר את המאמר שלו מסוד האש,
כדי שנוכל להתייחס ולהבין שנדמה לי שהדוגמה שהוא הביא היא מאוד מוצלחת, היא מאוד תואמת את המציאות שלנו, עם עצב ושמחה מעורבים גם יחד, צד אחד, בוודאי שצריכים לדעת הקדוש ברוך הוא על הניסים שהמלחמות שעברו עלינו. אנחנו היינו כאן, אני כבר עברתי כאן כמה וכמה מלחמות. מילדותי אני נולדתי בארץ, הרבה מאוד מלחמות עברנו, וכולם היו ניסים, ניסי ניסים של הניצחונות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. ניסי ניסים שאסור להתעלם מהם, צריך לדעת הקדוש ברוך הוא. מצד שני, הכאב הגדול, בריקת העול, שעדיין אנחנו לא זכינו שהעם יעשה את התשובה, אבל שיש תנועה גדולה של תשובה, אבל חלק עצום של העם עדיין רחוק. אולי אפילו הרוב לא עדיין משנה את הרצות כראוי. כל אחד שומר קצת מצוות, זה ביום כיפור, זה בפסח, זה במילה, זה בחתונה, יש הרבה הרבה גם כן דברים גדולים שיהודים עושים, אבל זה רחוק מאוד מה שיהודי צריך לעשות, ולכן זה נושא מאוד מורכב, מאוד מורכב, ולכן אנחנו ננסה מחר עוד יותר להסביר קצת מדוע אנחנו מהצד. חושבנו שזה הרבה יותר עמוק ממה שהוא כתב, הלב אמר, הלב אמר כתב, בעיקר אנחנו לא יודעים להחליט. זאת אומרת שיש בגמרא, למד לשונך לומר אני יודע. יש דברים אומר שאנחנו צריכים לומר. מה זה לומר? אחרי שלמדת את הסוגיה לכל הצדדים, אתה חייב לומר שאין לך יכולת להכריע. לכן אומר, למד. מה זה למד? להגיד לא יודע, זה כל אחד לא יודע לפני שלמד. אומר, הפוך. פה הגמרא מדגישה לנו, אפילו למדת, השתדלת להבין, ראית את כל הצדדים, ומוכרח להגיע למסקנה שאינך יכול להכריע את הכף מאיזה צד צודק, ותעמוד מן הצד ותתפלל שכל יהיה לטובה. כך הוא אומר, אני לא רואה סיבה לא לצום ולא לתלות דגל שחור ולעשות הפגנות, הוא אומר, כי כל זה זה מנהגי גויים. נגיד, אנחנו לא מזדהים, הוא אומר, כל מיני הנהגות האלה. ההנהגה שלנו היא שבמקום שאנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא רצה מאיתנו, נעמוד מן הצד. זו השיטה שלו, שזה נעמוד מן הצד. זאת אומרת, מצד אחד, בוודאי שבלב אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על החסדים שעם ישראל נמצא בהם מלחמות. גם שיש כאן שלטון יהודי שזה בנה את מרכזי התורה. ומצד שני, שעדיין המציאות הזאת מרחיקה אותנו גם כן, הרבה יהודים מתרחקים מהיהדות בגלל שהשלטונות הם לא שומרי תורה מצוות. ואיך להתייחס לדבר הזה, אנחנו עומדים נדר. בפעם הבאה נקריא את דברי הרב ויינברג, זה יעזור לנו קצת להבין את איך להרגיש את ההרגשה המעורבת ששני הדברים גם יעבור.